שלום לכולם. איזה פרי אפשר לומר עליו שהוא 100% בריאות? נסו לנחש. תפוח? התפוח באמת פרי נפלא, אחד מהפירות המועילים והבריאים ביותר. וכבר דיברנו, אכילת שלושה תפוחים, דבר גדול. התפוח אפילו מונע סרטן, אבל זה לא הפרי שאני רוצה. מה? בננה? בננה היא גם פרי נפלא. התפוח מועיל מסרטן, הבננה עשירה באשליגן, אבל יש פרי שהוא רבותיי אדיר. הפרי הזה קוראים לו אבוקדו. אבוקדו, אומר רבי מרדכי שרעבי, 100% בריאות. זה אחד הפירות רבותיי שגדולי ישראל מעידים עליו, זה 100% בריאות. תקשיבו טוב מה זה אבוקדו. אומר רבי מרדכי שרעבי, אבוקדו מחזק את הלב, והיה אומר על האבוקדו שהוא 100% בריאות. אבוקדו רבותיי יש בו יותר אשלגן מבננה. הוא עשיר בחומצות שומן שמועילות לבריאות הלב, מלא בסיבים תזונתיים, הוא מגן על העיניים ומועיל מאוד נגד סרטן. לכן רבותיי, להקפיד לאכול אבוקדו. אבוקדו רבותיי זה פרי נפלא, רק להיזהר לא להביא אותו לטוקי, כי הטוקי יכול למות. רבותיי, על אבוקדו מברכים בורא פרי העץ, שיהיה לכולכם בתיאבון, ולא לפספס רבותיי, לאכול אבוקדו.